גיימוסקייט, פה ברעננה, על 80 שקל, אלדד וגבו. חצי גמר. חצי גמר, השופט הוא אני. רושמבו. נו, תמבן. נו! יאללה, נולי. מי שופט? אני. יאללה, גבו ואלדד. אני מתאמן סלו. אחד. אז יש לי. 1-0. סגר. ליפ. ידו יש 4. אחד. אני שופט. תקשיב, אם נגיד אתה מנצח אותי, אז זה מצב שאני... כן? יש משך אחי? כמה זה? 2-2. אוכל! מה הוא אכל? קומפלקס על הבוקר. די. תסיים טוב. אבל תעקוב. רגע, בוא, עשו טרוקו. אבל תקשיב, אם נגיד עכשיו גבו ניצח. אז אם נגיד הוא לוקח גבו, ואני לוקח אותך, אז אני נגד גבו? כמה זה? Gabo, ganalo. 3-3. No, Lil, sí, chill, puta de mierda, como me ganaste a mí. Gabo, ganalo, puto de mierda. Una concha de tu hermano. חוזר! לא, אחי, לא. חוזר, גבו, אני שופט, אחי. לא, אחי, זה לא אוכל. אחי, זה רק... אחי, זה לא, זה פשוט לא, אחי. זה לא חוזר, אחי. אבל זה לא חוזר, אל תזיין את השכל לפחות, אחי, זה לא חוזר. אל תרמז לפחות. No jodas, está Muslim Temple. Le vamos a hacer su chila después. Y no Lil. Su chila, vamos, su chila. No Lil. Yes. כן, אח שלי! סתום, זה מלחיץ, חלאס, אל תהיה רע. זה על 80 שקל, אחי. יאללה, בואו, נצח הוא. נצח, אני בגמר, בטוח. יאללה, בוא, אבל... מרי... תזוז לשם ישור. והמנצח הוא... גבו.